אחרי שראית את פינת הטבע שלנו ומה אפשר לעשות בה, אנחנו נמשיך לגלריה שלנו. יש לנו פה מלא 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 חומרים, אתה רואה? מלא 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 חומרים. יואו, קרן, ואת כל זה אני יכול להדביק ביצירות שלי? כן, את כל הדברים האלה אתה יכול להדביק. יש פה כמובן דברים שלא מדביקים כמו צבעים שאיתם צובעים, אבל את כל הדברים האלה אפשר להדביק. יש פה למעלה דבק שאתה יכול לקחת לבד, ויש פה טושים. תסתכל גם פה. את כל הדברים האלה אתה ממש לוקח לבד. יש פה מהדקים ומספריים ונייר דבק וצבעים ושבלונות ומשטחי נעיצה ומלא מלא ספרים מיוחדים. אתה רואה, יש פה ספרים שאפשר לעבוד איתם עם פלסטלינה ועם נייר ועם ציור ועוד פלסטלינה ועוד ציור וקיפולים של נייר. ממש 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 ספרים מקסימים שהילדים אצלנו בגן מאוד אוהבים, אפילו של דינוזאורים, תראה איזה יופי. ואחרי שאתה עושה את הציורים שלך ועושה את העבודות שלך, אז מה אני עושה איתם? אתה צריך לקחת אותם לפה, בוא תסתכל. קרן, מה זה? תראה, פה אפשר להניח את העבודות שלך, זה נפתח ואפשר להכניס פנימה עבודות, וגם כאן, אתה רואה? זה נפתח בצורה כזאת, ומכניסים את העבודה לייבוש. וגם פה שמים כאן את העבודה ומכניסים אותה לייבוש. ופה יש משהו מאוד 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 חשוב. קרן, מה זה? זה השירותים שלנו. יש פה שני שירותים, אתה רואה? פה אתה נכנס לשירותים. פה נכנס לשירותים. עושה פיפי או קקי, מנגב טוב טוב, סוגר את המים, ואחרי זה, דני, אתה יודע מה עושים? בטח שאני יודע מה עושים, שוטפים ידיים. אז הנה, בדיוק פה שוטפים ידיים עם סבון, לוקחים מפה נייר, או מכאן, יש לנו פה גליל גדול גדול גדול, שאפשר לקחת ממנו חתיכת נייר, לא את כל הגליל עכשיו להוציא. אני ממש אוהב להוציא מלא מהגליל. לא, אז לא להוציא מלא מהגליל. לוקחים חתיכה קטנה, מנגבים ידיים, ואחרי זה זורקים לפח. הנה פה, בדיוק. עכשיו, בוא תראה עוד משהו קטן, לפני שאנחנו ממשיכים. פה זה הפינה של קרן. עוד מעט תהיה פה כל מיני דברים על הלוח. יש לנו פה גם את פינת ארץ ישראל. וזה בעצם המפגש שלנו. כאן כל הילדים יושבים. עכשיו בואו נמשיך ונראה מה יש בחצר שלנו. אתה אוהב חצר? ברור, אני הכי אוהב חצר בעולם. בוא תראה, יש פה עוד משהו נחמד. זה הקוף נזלת שלנו, מפה אנחנו לוקחים נייר, מנגבים את האף וזורקים. עכשיו בוא תסתכל איזה חצר ענקית יש לנו, בוא תסתכל. תסתכל איזה חצר ענקית. וזה רק חלק מהחצר. יש לנו פה משחק של דמקה. ויש לנו פה סולמות ונחשים. יש לנו פה ארגז חול גדול עם מלא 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 משחקים. יש לנו פה פינת משחק עם בובות. כאן זאת הגינה שלנו. היא ממש ממש גדולה. אין בה כרגע הרבה ירקות ופירות, אבל בקרוב יהיה. זאת הפינת משפחה שלנו. יש לנו פה גם בית קטן ונחמד. עכשיו בוא תראה עוד איזה משהו יפה. יש לנו כאן הרבה פעמים אנחנו אוהבים לעשות מפגש חצר. אז איך אנחנו עושים מפגש חצר? אנחנו מסדרים פה את כל הארגזים בצורה של חטא, של האות חטא, ויושבים כאן בחצר, וקרם עושה לנו מפגש בחצר. פה יש לנו פינת מוזיקה עם במה כפולה, וגם טופים וכל מיני כלי נגינה. כאן אנחנו יכולים ממש לעשות הופעות ולרקוד ולשיר, ואם אתם רוצים גם אפשר לבקש ממני לבוא לצלם אתכם. איך אני אוהב לרקוד ולשיר, אני ממש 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 אוהב שירים. קרם, את מלמדת שירים בגן? ברור שאני מלמדת שירים בגן. בוא תסתכל, יש פה עוד משהו נחמד. יש לנו כאן מטבח, אפשר לקחת חול כאן מהרצפה ולשחק בתוך המטבח.
יש לנו פה גם מטבח מעץ וגם מטבח מפלסטיק. מה שאנחנו רוצים אנחנו יכולים לשחק. יש לנו פה מתקן מאוד מאוד גדול של מגלשה. עכשיו תסתכל את כל החנייה שלנו. יש לנו פה מסעיות ומריצות ואופניים ואופנועים, ואפילו יש לנו פה ג'יפ. ורק שתדע, יש לנו עוד איזה 4 אופנועים ממש ממש יקרים, אבל אני שמה אותם במחסן כל פעם, כדי שחלילה לא מישהו ייקח אותם. טוב, קרן, ומה זה? זה שער של כדורגל. אם הילדים יודעים לשחק כדורגל, אני נותנת להם כדורגל והם משחקים. כאן יש לנו גם פינת ספורט. בדרך כלל אני שמה פה כל מיני משחקים של ספורט. קניתי אפילו משקולות מיוחדות לילדים, אם מישהו אוהב לשחק בלעשות כושר. כאן יש לנו גלגלים וקונוסים, וגם פה יש לנו פינת משחק בחצר, עם לגו ממש ממש גדול, לגו קטן ודינוזאורים, ויש פה בית למשחק. יש לנו פה עוד משהו נחמד. כאן אנחנו לפעמים יוצרים וצובעים ומציירים. אתה רואה? כאן זה משהו ממש מיוחד. אני אסביר לכם עליו מתי שכל הילדים יבואו לגן, אבל בעיקרון, אתה רואה את הדבר המיוחד הזה? יואו, קרם, זה ממש מגניב. שלום! אז בדבר הזה מציירים. עכשיו בוא תסתכל עוד משהו נחמד. יש פה ספרים בחצר שאפשר לשבת ולקרוא. יש לנו פה שולחן מיוחד, שגם יש פה סולמות ונחשים ואיקס עיגול, וגם בפנים יש לנו חול וחיות שאפשר לשחק איתם. ובסך הכל זאת החצר הגדולה שלנו. רוצה לראות עוד משהו נחמד? כן, קרב, אני ממש ממש רוצה לראות. אז אצלנו בגן אנחנו אוספים בקבוקים וגם פקקים במהלך השנה, כדי שיהיה לנו כסף לגן לקנות עוד כל מיני דברים נחמדים ומגניבים. אז בוא תסתכל, יש לנו פה בקבוקים שהילדים משנה שעברה אספו, תראה. בעצם כל הבקבוקים האלה זה לא מעט כסף שאפשר לשלוח את זה לתאגיד אלה, ואז לקבל כסף בחזרה לגן, ואז אני קונה כל מיני דברים נחמדים לילדים. קרם, איזה כיף. ואפשר להיכנס פה לבד למקום הזה? לא, אי אפשר להיכנס לבד, אך ורק עם איש צוות, עם קרם, או עם רחל, או עם סיגל, או עם מיטל. איתנו אפשר להיכנס, אבל לא לבד, כי יש שם לפעמים כל מיני יצורים, אז כדאי לשמור. טוב, קרם, נו, אני כבר ממש ממש מתרגש, אני כבר ממש ממש רוצה להתחיל את הגן. רגע, מתי מתחילים את הגן? אז טוב, תשמע, מתחילים אותו שבוע הבא, ביום שלישי. יבואו לפה כל הילדים של הגן. יהיה פה גם את הילדים הוותיקים של הגן שלנו שכבר מכירים אותנו. ויהיה גם את מלא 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 ילדים חדשים שלא מכירים אותנו. יהיה להם קצת קשה בהתחלה, אבל אני בטוחה שאתה תעזור להם. מה? בטח שאני אעזור להם. אני מאוד אוהב לעזור לילדים חדשים. אתה גם חדש, אתה יודע שאתה גם חדש? מה? אני גם חדש? אני כבר מרגיש ישן. אני כבר מרגיש שאני פה כבר מלא זמן. אני יודעת, בגלל שהכרתי לך את כל הגן, אז אתה מרגיש כאילו אתה פה כבר המון המון זמן. ואני ממש ממש שמחה לשמוע את זה. ואני ממש מצפה לך ביום שלישי שתבוא לפה ביחד עם כל הילדים. קרן, את יודעת, אני אבוא לפה גם עם אחותי. עם אחותי דנה. היא גם איתי ביחד פה בגן. נכון, דנה חמודה. למה היא לא באה היום? היא לא באה היום כי היא הלכה לחוג של בלט. בסדר, לא נורא. אני ממש שמחה אבל שאתה באת. ועשינו להם גם סרטון שהם יוכלו לראות את כל הדברים שיש לנו בגן. אני ממש ממש מצפה לך ביום שלישי שתבוא לפה עם כל הילדים. וילדים, אני ממש מצפה לכם שתגיעו. אני מאוד מאוד מתרגשת, גם אני וגם כל הצוות שלנו. אז שיהיה לכם עוד המשך של חופשה נעימה, ומלא מלא מלא נשיקות ממני. אני מצפה ומחכה. נתראה ביום שלישי.